קיבלתם 50% נכות ופלטו אתכם משירות המילואים שלכם? אתם רוצים לחזור לשירות המילואים? תקשיבו טוב. זה שקיבלתם הוראת פלטה לכאורה משירות המילואים לא אומר שאתם לא יכולים לחזור למילואים. כל מה שהם רוצים עליכם, צה"ל, זה מידע שלא קיים אצלם. הוא קיים אצל משרד הביטחון. אתם צריכים לשתף איתם פעולה, להביא להם את הפרוטוקול של הוועדה הרפואית, להביא להם אישור של רופא בתחום הפגיעה, למשל פסיכיאטר שאומר שאין שום מניעה שאתם תהיו בכיתת הכוננות של היישוב שבו אתם גרים. סחבו נשק ותשתמשו בנשק ושישאר לכם רישיון לנשק, ותוכלו גם להיות מפקדים במילואים וגם להתקדם בחיים שלכם. אין מניעה להמשיך לתת ולעשות שירות מילואים וגם להיות מוכר על פוסט-טראומה. הפרעת פוסט-טראומה זה הפרעה בטר חבלתית. ישנם אנשים שדווקא הצבע הירוק גורם להם להתמכרות. הם רוצים להיות במילואים, הם רוצים להגן על בני הקהילה שלהם, הם רוצים להגן על היישוב שלהם, והם רוצים להמשיך ולתרום. הפוסט-טראומה היא לא מפריעה בהכרח לתרומה שלכם, אבל עדיין צריך אישור של רופא. רוצים להתייעץ? רוצים לשאול על זה? דברו איתי, רונן לפיד.